צומת רור, צומת כפר סבא, צפון כביש החוף, עמוס מאוד, מצב לידות עד יקום בגלל תאונת דרכים, באיילון דרום עמוס ממחלף השלום עד רוקח, באיילון צפון, מרוקח עד מחלף לידות, כביש מספר 500 לידות, כפר יש תל אביב, יש תל אביב, מחלף שבעה, תחנת הדלק סער, בהמשך מחלף יד מחלף אשדוד, בירושלים עומס ביציאה מהאיילון. ואלו הדיווחים. ומכאן אנחנו ממשיכים אל אלבום עברי חדש ושיתוף פעולה בין המשורר אורי ברנשטיין למוזיקאי דוד פרץ. האלבום קורא כולם עושים בדרך כולם שרוצים Thank you.